ברוכות הבאות וברוכים הבאים לאיזה מין מיתוס, פודקאסט המיניות של רבית רבינה ודני גלבוע. בכל פרק נפרק עבורכם 5 מיתוסים על מיניות שעומדים ביניכם לבין מיניות טובה, כיפית ומספקת. מיתוסים שהאמונה בהם הורסת לכם את הסקס. מיתוסים שבכלל לא ידעתם שהם מיתוסים. איזה מין מיתוס? מתחילים. אהלן רבית. היי דני. איזה כיף. עוד פרק של איזה מין מיתוס? שנייה, דנה, תערכי את זה. תבטלי את זה. לא, אתה, יש לך... זה לא? לשים את זה בכיס... להכניס את זה. להכניס את זה? לקיפול הזה. סליחה דנה, יש לי פה עניינים של בן אדם מאותגר טכנולוגית כמו שאמרתי לך. שימי לי את זה רגע. אני מנסה. דנה, תחתוך את זה, דני, אתה בלחץ. לא, לא קשור ללחץ, קשור לזה שאני טכנולוגית, זה לא הז'אנר שלי. זה לא טכנולוגיה, זה משהו... זה משהו של, אתה יודעת, שיעורי מלאכה. כן. לא, טכנולוגית. מוטוריקה עדינה. מוטוריקה עדינה, נכון, זה בדיוק, מוטוריקה עדינה. אוקיי, אז אני מתחיל מאלן רבית, בסדר? יאללה. יש לנו את זה? כן. אלן רבית. היי דני. איזה כיף, עוד פרק של איזה מין מיתוס. מספר 6. מספר 6 כבר. זה עובר ממש מהר, אה? הפרק הקודם היה על דימוי גוף, וקיבלנו המון תגובות, מפה ולשם ולשם ולפה, וזה באמת נושא מאוד נפיץ. אני שמח שנגענו בו. גם אני. נכון? הוא חשוב, כן. הוא לא סקסי, כאילו, אבל הוא נורא חשוב, אנחנו נורא פוגשים אותו. אנחנו חיים בגופים, וכל אחד ואחת מתעסקים בגוף שלהם, אז לגמרי. ומיניות קורית בגוף. לגמרי. אז אוקיי, בואי נתחיל. הפעם אנחנו מדברים על מיתוסים על אוננות. יאללה. אוקיי? שזה גם איזה נושא כזה מאוד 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 רחב. ואני אתחיל. מיתוס ראשון. מי שנמצא בזוגיות לא אמור לאונן. זאת אומרת, אם אני בזוגיות, הזוגיות אמורה לספק לי את זה. מה תגידי על זה? אני אגיד על זה שזאת תפיסה שבעצם אומרת, מישהו אחר, הביחד שלי עם מישהו אחר, אמור להספיק. זה בעצם מה שאתה אומר. ואני חושבת שזו תפיסה שמבטלת הבדלים בין אנשים, ואנשים הם שונים, והצרכים שלהם שונים. ואם אנחנו נחזיק בעמדה הזאת, שרק המיניות הזוגית צריכה לספק אותנו, אז מה יקרה אם אחד מבני הזוג יש לו חשק יותר גבוה? מה יקרה אם אחד מבני בנות הזוג יעדרו לאיזה תקופה לרגל לימודים, או whatever, מילואים, או... למה לשים את המשקל הזה על בן אדם אחר, שרק היחד איתו צריך לספק ולמלא את הצרכים שלי, כשיש לי קודם כל אותי. אני חושבת שזה נותן לנו המון אוטונומיה. יש לנו קודם כל אותנו, אנחנו לא תלויים באנשים אחרים, בשביל להיות אנשים מסופקים, מאושרים וכו'. האחר זה בונוס אדיר. אני לא באה להגיד שמיניות עם עצמי, זה מיניות כמו מיניות עם בן בת זוג. כן. לא, אבל זה כל מיני אפשרויות שונות שיכולות ליצור חוויה מינית עשירה, מהנה, מספקת, ולהוריד מהכתפיים של הצד השני הרבה אחריות. אני מסכים איתך לגמרי, שקודם כל גם זה שני אנשים נפרדים שמגיעים לזוגיות, ולכל אחד יש גם את המיניות עם עצמו, וגם את המיניות עם הפרטנר. והאוננות היא משהו שאנחנו צריכים אותו להמון דברים, גם כדי להירגע ולווסת את עצמנו, וגם כי אנחנו סתם חרמנים, וכמו שאמרת, הבן או בת הזוג לא זמינים לנו כרגע, בין אם הם עושים משהו אחר או פחות בא להם. בדיוק. וזה באמת, כמו שאמרת, מוריד את האחריות הגדולה הזאת של בן או בת הזוג לספק לנו, ואת מה שנקרא, את החובה הזאת לספק אותנו, והרבה בני זוג ובנות זוג חושבים, כן. שהם, הנושא של מיניות, עכשיו ברגע שהוא מופקד בתוך הזוגיות, מבטל את המיניות הפרטית של כל אחד, ואנחנו תמיד נשארים עם המיניות שלנו, כמו שאנחנו נשארים עם המחשבות שלנו, עם הגוף שלנו, אז גם האוננות היא משהו שקשור אלינו, ואנחנו לגמרי יכולים לאונן במסגרת של זוגיות, מתי שמתאים לנו ומתי שבא לנו. וכמו שאמרת, זה גם הרבה פעמים יכול להיות סוג של פתרון חלקי, כשיש פערים בחשק. ואז אנשים, אנחנו לא רוצים שאנשים יעבדו מתוך ריצוי, כן, ויקצרו למיניות מתוך ריצוי. מצד שני, אנחנו לא רוצים שמישהו יהיה מתוסכל, נכון, או מתוסכלת. אז האפשרות הזאת של ללכת ולסיים אקט עם עצמי, או ללכת ולדאוג לעצמי, היא אפשרות מבורכת וטובה. כן, ואני עכשיו כשאתה מדבר, עלה לי שאני לפעמים רואה בכל מיני קבוצות, אישה תפסה את הבעל שלה מאונן. תפסה. משל היא אימא שלו או משהו. כן, זה ישר שאני רואה את זה, זה ישר מחזיר אותי לילד בן 10, שאימא שלו ממש ככה. נכנסה לו לחדר בזמן שהוא מענג את עצמו, וכאילו איזה אסון.
וחלק מהנשים תופסות את זה בתור בגידה, כי כל כך חזק יושב המיתוס הזה, שאני אמורה לספק כן, כן. את כל צרכיו. עכשיו, זה מעורר חמלה אצלי, זה לא מעורר אצלי ביקורת, זה מעורר אצלי חמלה, כי זה באמת מצמצם את המיניות שלו, וזה מצמצם, וזה שם אותך בפוזיציה, שאם היית משקיעה במחשבה, לא בטוח שהיית בוחרת להיות בה. כן. זאת שחייבת למלא את צרכיו. נכון. וזה סוגר לי את המעגל מקודם של אנחנו גם אנשים נפרדים. נכון, לא נכון. רק זוג. אנחנו ישות מינית נפרדת. אנחנו ישות נפרדת שבוחרת להיות עם עוד בן או בת זוג, ואנחנו גם ישות מינית נפרדת בתוך הדבר הזה. ולכן זה בסדר גם שלא נהיה מאוזנים, או שנרצה לדאוג לעצמנו ולפנק את עצמנו, וזה סופר לגיטימי לאונן כשנמצאים בזוגיות, זה בריא והכל טוב. אחלה. אז דני, כן. נכון שאוננות פוגעת בחשק לבן או בת הזוג? נכון? אני חושב שאוננות ממש לא פוגעת. אז זה לא נכון. זה מיתוס מאוד מאוד גדול. בדרך כלל אנשים מאוננים כשחסר להם, ולא כי מה שנקרא, כי הם רוצים להוריד את החשק לבן או בת הזוג שלהם, כן? אם כבר, הם יותר נוטים לעשות את זה כי הם צריכים עוד, ולא כי יש להם יותר מדי, אז כאילו, בסופו של דבר, אוננות וחשק מיני בכלל, החשק מיני הוא לא רק עניין גופני, הוא גם עניין רגשי, והוא גם עניין נפשי. והוא עניין שצורך להיות נחשק, ולהיות אהוב, ולהיות רצוי. מה שאנחנו מקבלים בתוך המיניות הזוגית, ומה שאנחנו מקבלים לבד, זה לא same, ובגלל זה אתה יכול לאונן, ועדיין לחשוק בבת הזוג שלך, והפוך, אין לזה בהכרח שום קשר בין הדבר הזה לדבר השני. זאת אומרת, זה באמת, לא יודע, מה דעתך? מה את חושבת? שלא, אני שומעת לפעמים שיש אצלי גברים בגילאים קצת יותר מבוגרים, כן. שהם מחשבים את האוננות שלהם ככה שהם יוכלו, שתהיה להם זקפה, שזה לא יפגע להם בזקפה, נגיד. כן, אם זה נורא בסמוך, אבל זה משהו אחר. אני אומרת, גברים מבוגרים, אני ציינתי גברים מבוגרים, אבל הם לא מדברים על חשק שנפגע. נכון. הם מדברים על זה שהם צריכים זמן התאוששות. על איזושהי יכולת. זהו, אבל החשק, לא, בא להם על האישה שלהם, בין אם הם מעוננים ובין אם לא. לגמרי, ואני חושב שזה גם אחד המיתוסים, אני חושב שאחד הצורך של אנשים, שאנשים לא יעוננו בזוגיות, יושב על עניינים של ערך עצמי, תחושת שייכות וביטחון, ולא על עניינים של באמת אכפת לי שבן הזוג שלי ייהנה, אלא מה זה מעורר בי את החששות שזה אולי מביא לי ביחס לזוגיות, או ביחס לקונספט של איך אני תופס זוגיות. ממש, מה זה אומר. כן, מה זה אומר. מה זה אומר בכלל בכל התופעות המיניות, כן, זה מה זה אומר מהבחינה הזאת. ובסופו של דבר יש אנשים שמעוננים ומאוד בא להם על בנות הזוג שלהם ובא להם אפילו יותר, כן? כי גם העוננות עצמה משאירה הרבה פעמים איזו תחושה של חושניות ומיניות בתוך הגוף שלי, ומה שנקרא עם האוכל בא התיאבון. אז גם בעוננות זה יכול לקרות הרבה פעמים, זה לא במקום, זה לא תחליף, וזה לא מעיד בשום צורה שאם מישהו יעונן יותר, אז יבוא לו פחות. אני רוצה להוסיף שאצל נשים, מדברים על זה שאישה שמעוננת ולא בונה רק על התדירות של הסקס עם בן הזוג שלה, זה ממש מדברים על זה שיש יותר זרימת דם לאיבר המין, איבר המין יותר קל לו להתעורר, יותר, יש חיבור יותר לגוף, אנחנו יודעות לזהות יותר מתי אנחנו מעוררות. יש שם פעילות שגורמת לנו אחר כך לרצות יותר, לא פחות. כן, זה כאילו השראה למיניות אפילו. כן, נותן איזשהו בסיס רחב של תקשורת עם האיבר המין שלך. וגם פיזית, דם מוזרם לשם, האיבר מין יותר חי, יותר מרגיש. שלא נדבר שגם יש אורגזמה, אז כל ההורמונים שמתרוצצים שם, שגורמים האנדורפינים, שנותנים תחושה יותר טובה, כשאני מצב רוח יותר טוב, בא לי יותר מיניות, נכון? מעולה. זה כזה, לגמרי. אוקיי. מיתוס הבא, גברים מעוננים יותר מנשים כי הם מיניים יותר. מה את אומרת? א', אני לא קראתי אף מחקר שאמר שגברים יותר מיניים מנשים, אז חלק הזה כבר נפסל. גברים קיבלו הרשאה לעונן יותר מנשים, אני לא מדברת על חברות דתיות, אני מדברת בחברה החילונית. כן. וצריך לזכור שתינוק פוגש את איבר המין שלו עוד ברחם אמו. זאת אומרת, האיבר מין הגברי הוא כל כך נגיש. בחוץ. כן, לתינוק, שגם אם הוא לא מתכוון, הוא ייגע, יהיה לו נעים,
והוא ימשיך לעשות לעצמו נעים, כי הגוף שלנו נהנתן. את אומרת בעצם שבעצם הפיזיות יוצרת מצב שיש הרבה יותר נגישות לאיבר. כן, יש נגישות. ילדה צריכה לחקור, כאילו צריכים להגיד לה, או היא צריכה לחפש. זה מאוד נכון. אז מבחינתי, המיתוס הזה יושב על שני הדברים האלה, אחד חברתי, שהמיניות הנשית היא יצאה מחוץ לספירה של מה אמור להיות, של אפשרות שאישה תהנה בכלל. זה כאילו, מי דיבר על זה עד לפני כמה שנים? ובאמת הנגישות של איבר המין עבור הילד, תינוק, נער, גבר. נכון, וגם התפיסה הזאת של מה זה מיני יותר? מיני יותר זה רק מי שמעונן יותר? או מיני יותר זה מי שחושב יותר על מיניות? או מיני יותר זה מי שמשקיע יותר באקט עצמו? זאת אומרת... אתה לקחת את החלק השני של המיתוס, זה יפה. כן, כי אני דיברתי על ה... נכון, כן, אתה משלים לי, זה ממש יפה. נכון, התפיסה של מה זה מיני, שאם אתה מעונן יותר, אז אתה מיני יותר. אז קודם כל, לא בהכרח אם אתה מעונן יותר, אתה מיני יותר. כן, אבל זה מאוד נכון מה שאמרת, שאיבר המין הגברי הוא מאוד נגיש, כמו אם יש לי טלפון, והוא לידי 24/7, אני אשתמש בו יותר ממי שאין לו טלפון בזה, ואצל נשים באמת האיבר מוצנע יותר בפנים, ובאמת יש גם עניין מאוד חברתי, כן, מאוד חברתי, בזמנו אני זוכר שזה היה קטע, למדנו על זה ביחד באוניברסיטה בזמנו, שכשקינסי פרסם את הדוח שלו, הוא פרסם ספר אחד על מיניות של הגבר, ואז הוא פרסם שגברים מעוננים הרבה, והחברה האמריקאית קיבלה את זה באהבה. מה הדיר אותו? כשהוא עשה מחקר על 10,000 נשים, ואז הסתבר שנשים מעוננות, יש להן תשוקות, יש להן צרכים, ואת זה החברה השמרנית בשנות ה-50 לא הייתה יכולה לקבל, וזה קבר את הקריירה שלו, שבעצם המסקנה שלו הייתה בספר שנשים, על סמך המציאות, לא על סמך זה, מעוננות הרבה יותר, אנשים בכלל היו בהלם מזה שנשים מעוננות, וזה עוד בחברה שמרנית, פטריארכלית של פעם, וכבר אז הרבה מאוד נשים, זאת אומרת, גם נשים מעוננות הרבה יותר ממה שאולי נהוג לחשוב, כן? וגם ההשוואה הזאת של הדבר המדיד הזה, מי מעונן יותר קובע מי יותר מיני, היא לא נכונה, כן? עכשיו נכון שלגברים יש גם טסטוסטרון, שזה הורמון שהוא יותר קשור גם קצת לאלימות ולליבידו, אבל זה לא קשור להגדרה של מיניות, כן? זה לא קשור, ולכן ההשוואה בין מי מעונן יותר, עם מי שמעונן יותר מיני יותר, היא לא, אין קורלציה כזאת ישירה לדבר הזה, ואפשר לנטוש את זה. נשים וגברים הם מיניים באותה מידה, ובאופנים אחרים. זה יכול להיות, כי הגוף הוא אחר, כמו שאמרת, המבנה הוא אחר, והחברה, איך שהיחס של החברה והלגיטימציה שיש לנשים לעונן, מול הלגיטימציה שיש לגברים לעונן, היא אחרת לגמרי. וגם הדברים האלה, אי אפשר להתעלם מהם ולהגיד, זה זניח, כן? כאילו אנחנו דף חלק שמגיע, גברים מעוננים יותר, נשים מעוננות פחות. אז אני יכולה להגיד לך שאחד הדברים שמשמחים אותי בקליניקה, שאישה, וממש לא משנה הגילאים, זאת אומרת, לאו דווקא הצעירות יותר, פתאום מדברת על זה, בצורה חופשית אפילו, בלי ששאלתי, וזה, אני לא עושה מזה כזה עניין, כי זה מבחינתה לא כזה עניין, ואיזה יופי, אבל בי יש משהו שנורא שמח על האופן הטבעי שהיא מקבלת את זה. נכון, אני חושב שגם... זה כיף לחוות את זה. אני מסכים איתך, ואני חושב שעדיין יש עוד עבודה לעשות במובן הזה, שאנשים ירגישו שלגיטימי שהם יעוננו, שיכירו את הגוף שלהם, ושזה לא אקט שהוא מלוכלך, או לא מוסרי, או בזוי וכל מיני כאלה, מה שאצל גברים בכלל אין את השאלה, נכון? אין שאלה. הגבר צריך את זה. הגבר צריך את זה, הוא צריך לפרוק את זה, נכון? הוא צריך את זה, אחרת הוא ייעלים, כן? ואישה היא כאילו פחות. עכשיו, זה לא נכון, גברים ונשים צריכים את זה באותה מידה, ואני חושב שאם החברה הייתה מנרמלת את זה ומאפשרת את זה, אז היינו מקבלים תוצאות אחרות לגמרי לגבי הדבר הזה, באופן כללי, כן? אז נכון, אז תעוננו חופשי. זה מזכיר לי מערכון של בקצרים, שמור, קרן מור, נכנסת לכיתה, והיא אומרת לה, היא נותנת להם כל מיני עצות כזה של היועצת, ובסוף, לפני שהיא יוצאת מהכיתה, וזה קצרים, אני מזכירה, אז היא אומרת, ותעוננו בנות, תעוננו. אז כזה, אז כבר אז. לגמרי, עוננות היא בסופו של דבר, אקט של חיבור לגוף שלי, ולנשמה שלי, ולרגש שלי. היא אקט הכי אולטימטיבי של אהבה עצמית. בן אדם, גבר או אישה שמעוננים, נותנים לעצמם עונג שזמין להם בגוף, לא מאלכוהול, לא מסמים ולא מדופמין של קשרים אחרים. וזה משהו שהוא מבורך, כך ברא אותנו הטבע. אנחנו לא הולכים נגד הטבע. מה שנקרא, הוא ברא יצור אחד, ושהוא ברא שניים. נכון, לגמרי. דני. כן. זה מקשר אותי למיתוס הבא, שאומר שעוננות זה הרגל בעייתי.
זה המיתוס, אוננות זה הרגל בעייתי. כן. עכשיו, תראי, זה נושא סופר נפיץ הרי, כן, הדבר הזה. יש לו הקשרים תרבותיים, הקשרים דתיים, כן, ואני שואל, למה אוננות זה הרגל סופר בעייתי? מה בעייתי בהרגל שגורם לאנשים להרגיש טוב לגבי עצמם, שלא מזיק לאף אחד אחר, שנותן להם להרגיש רגועים יותר, שלווים יותר, ומפנה להם זמן ומקום להתעסק בדברים אחרים אחרי שהם עשו אותו, שמאפשר להם לפנטז על דברים שבא להם ושעושים להם את זה, שמחבר אותם לעולמות של דמיון ושל יצירתיות גם. ובסופו של דבר, שככה הם נולדו וככה אנחנו דיזיינד, כן? אוננות היא לא הרגל בעייתי, היא הרגל מבורך. היא דבר שאנחנו זקוקים לו, אנחנו צריכים אותו, הוא עושה לנו טוב. נכון שלפעמים, כשבאים גברים לקליניקה, הם אומרים, לפעמים אני מונן ומרגיש ריקני. סיפור אחר להרגיש למה אתה מרגיש את הריקנות הזאת, שהרבה פעמים קשורה לא לאוננות, אלא לבדידות, לזה שאין לי נגיד מישהי לידי, היא מדגישה איזה חסר לפעמים לאנשים, שיש להם רק את האוננות מהבחינה הזאת. וזה דבר לעבוד עליו. אבל בסופו של דבר, אוננות היא דבר סופר מבורך, סופר חשוב, סופר טבעי, שמחבר אותנו לעצמנו, לעונג שלנו ולתחושה טובה יותר. ככה אני חושב. כן. מה את חושבת? זה מחבר אותי לרעיון שעשו איתי בלאישה על אביזרי מין לגברים, ששם, וקראתי בעקבות המחקר הזה, קראתי עוד מחקרים, שהחברה יש לה הרבה יותר, היא סובלנית, לאם גבר ישתמש באביזרי מין בזוגיות. כן. אם זה בשביל הפן הזוגי, אז זה סבבה. אם לא, אז הוא נשי. אבל אם הוא עם עצמו, אז יש לו בעיה. כן. יש לו בעיה, והוא צריך אמצעי עזר. וזה מתחבר לי לדבר הזה של באנו ליהנות, מה אכפת לכם, איך? נכון, למי אכפת בכלל? ולמי אכפת מה מישהו אחר עושה במיניות? למה למשטר את המיניות? מי אתה שתגיד למישהו אל תאונן, למישהי אל תאונן? בתור מה אתה אומר להם את זה? זה הגוף שלך, זה הנשמה שלך, בתור איזה, מי הבן אדם הזה? אני באמת שואל, שמחליט עבור מישהו אחר, מה הוא אמור לעשות עם הגוף שלו? מאיפה היומרה והתעוזה ומאיזה מחלת נפש אתם סובלים, שאתם אומרים למישהו איך הוא אמור להרגיש בתוך גופו. מה זה הדבר הזה? דני, פתחת פה עכשיו פתח ענק למי זאת החברה שמחליטה לנו דברים, והלוואי שזה היה בן אדם אחד, היינו יכולים להזיז אותו הצידה, אבל לצערנו זה חברה, ולצערנו עוד יותר זה חברה לאורך השנים שמנסה לשלוט במיניות שלנו. נכון. ואנחנו לא ניתן לה לעשות את זה. לא, אנחנו לא ניתן לה לעשות את זה. אני רק אוסיף, יש הרגלי אוננות בעייתיים, למה את מתכוונת כשאת אומרת את זה? אני מתכוונת שהתמכרות לאוננות, או התמכרות לפורנו, יש התמכרות, ואז לא האוננות היא הבעיה, אלא ההתמכרות. ורק נציין, אולי באמת שהתמכרות יש לה סממנים. אני לא הולך לעבודה, אני לא נפגש עם חברים. או אני הולך, אבל הראש שלי, אני לא במיטבי, כי אני מושקע שם, ואלה המצבים החריגים, כמו שאמרנו, לפעמים יש חריגים, וזה חריג, אבל בואו לא נקיש מאנשים שהתמכרו לסקס או לפורנו, על שאר האנשים שהאוננות כל כך מיטיבה עם חייהם. נכון, זה שני חלקים, זה כל רק רציתי כוכבית. גם על מחשבות טורדניות, כן, כפייתיות, מה שנקרא רומינציה, שאני כל הזמן חושב על מיניות, ואז קשה לי להתנהל בעולם הרגיל ולהיות בתוכו, כי זה לוקח אותי, שזה באמת סיפור אחר, לבין אנשים שיש להם התמכרות לפורנו, אוננות כפייתית, שבאמת העיסוק 24/7 סביב הדבר הזה מונע מהם להיות חלק מהחיים שלהם, לבטל פגישות, לא לקבוע דברים, לא לפתח יחסים, כי אני מוגן מול הפורנו, ואני לא צריך עכשיו להסתכן במערכת יחסים אינטימית וכל מה שכרוך בזה. אז זה רק כוכבית הייתה נכון. אבל אלה באמת מקרים מאוד ספציפיים. אוננות שלעצמה היא דבר סופר בריא, ואנחנו ממליצים בחום. כן. לגמרי. אוקיי, מיתוס אחרון לתוכנית הזאת שעברה לנו מהר. אוננות היא פעולה שעושים לבד ולא בזוג. לא אמורים לאונן בזוג, רק לבד. מה שנקרא, אחרי כל המיתוסים האלה, אם אתם כבר מאוננים, בחיית, תעשו את זה לבד. זה מה שאתה אומר לי. זה מה שאומרים לנו. במיתוס, כן, המיתוס אומר, כאילו, אתה לא אמור לאונן עם הבת זוג שלך, אוננות זה כשאתה לבד בפרטיות שלך, ובתוך זוגיות אתם אמורים להיות רק אחד על השני. שזה כאילו המסרים שהעברנו לילדינו בילדותם, חמוד, זה נהדר שנעים לך, אבל תעשה את זה בחדר, אז, או חמודה, איזה יופי שאת מגלה את הפות שלך, אבל זה עושים בפרטיות, זה כאילו נתקע שם. זה נשאר במקום לא נכון, כי כאילו זה נשאר כאילו ממודר. כן, זה נשאר, אז זה מאוד נכון, זה המסרים שאני רוצה שהורים... חשבתי על זה ככה, זה נכון. זה המסרים שאני רוצה שההורים יעבירו לילדים שלהם, חמודים.
אל תכעסו על הילדים שלכם, תפרגנו כן, להם שהם כן. מגלים את העונג ואת הגוף שלהם, זה נפלא שהם עושים את זה, אבל זה באמת מה שעושים בפרטיות. אבל מה קורה בזוגות? כשאנשים הופכים פתאום להיות זוג, כן. ואז זה מודר מהמרחב המיני, ושאני יכולה להגיד לך, פשוט מהמקום של הניסיון עם זוגות, כשאני מציעה לזוגות את החלופה הזאת, למשל, אחד מכם מגיע לאורגזמה, והשני עכשיו אין לו כוח לענג. כן. ואז האופציה זה שיענג אותך בן אדם שאין לו כוח לענג אותך, זה כל כך עצוב. כן. אבל יש לך אותך, יש לך להרבה מהאנשים שאני פוגשת ולא פוגשת, יש היום ויברטור ליד המיטה, ואפשר לעונן ביחד, שאתה מענג את עצמך, את מענגת את עצמך, ואתם, במקום שתסגור את הדלת ותלך להשלים בפורנו, אז יש לך פה את האישה שאוהבת אותך, היא יכולה לגעת בך, היא יכולה לנשק אותך, היא לא חייבת לעשות משהו מאוד אקטיבי, כן. אם היא כרגע לא בעניין, לא רק אם אין לה כוח אחרי שהיא גמרה, גם אם כן. היא לא בעניין. נכון. ויש בזה משהו שהוא כל כך אינטימי, להכניס את בן בת הזוג שלנו למקום הזה של העוננות שלנו. קודם כל הם יכולים ללמוד מה עושה לנו נעים. שזה ממש קטע מבורך של נכון. להשאיר את הידע שלנו. כן. ובית זה באמת להכניס אותנו לעולם הזה, שפעם אמרו לנו שהוא פרטי, ותראי איזה יופי, אני מוכן להכניס אותך למרחב הכל כך פרטי שלי. אני מאוד מסכים מה איתך. יותר אינטימי מזה? מאוד מסכים איתך, אני חושב שאחד הדברים הכי סקסיים, זה שאנשים מסוגלים להיות פגיעים, ולתת את האפשרות לבן הזוג שלהם, או בת הזוג שלהם, לראות אותם מעוננים, ללטף אותם תוך כדי, להעצים את העונג שלהם. יש בזה משהו כל כך יפה גם. נכון. אוקיי? מתמקדים בך, או מתמקדים בך. אני כרגע אולי לא יכולה לעשות חדירה, או לא מתחשק לי, או אני לא חרמנית מספיק, וזה בסדר גמור שאתה תעונן, ואני אלטף אותך, אני רוצה להיות איתך, יש פה מסר. ואעצים אותך, יש פה את האינטימיות שלה ביחד, וגם הפוך. גם אני, לצורך העניין, את תעונני עם ויברטור או בלי ויברטור, ואני אלטף אותך וגרה אותך באזורים אחרים, שזה לא דורש ממני עכשיו איזה פעילות, הרבה גברים, מבחינתם, הפעילות המינית המלאה עם חדירה היא הרבה עבודה ואנרגיה, ופה יש איזו אפשרות לקחת איזה אלמנט קטן, שבו גם יש חשיפה מאוד גדולה, אני חושב שאחד הדברים שהכי קשים לזוגות, זה לעונן אחד מול השני. או לראות אחד מהשני, והם הרבה פעמים מוותרים על זה, בגלל מה שאמרת את זה מאוד יפה, בגלל התפיסה הזאת שפעם, בהקשר הקודם, כשהיית ילד, אמרו לך, לך לחדר, אל תעשה את זה פה, גם אנשים שפרגנו לך. כן, שעוננות היא משהו כל כך פרטי, שהוא פתאום לא נהיה חלק מהתפריט המיני, אלא משהו שאני עושה רק לבד, כמו שדיברנו מיתוסים קודמים, ובעצם החשיפה הזאת, העוד חשיפה הזאת, של תראי אותי מעונן, תראה אותי מעוננת, תיגע בי תוך כדי, תגעי בי תוך כדי, מאפשר עוד חיבור, גם רגשי, גם אינטימי וגם סקסואלי מאוד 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 גבוה, כי אנחנו כל כך חשופים וכל כך מקבלים אותנו בתוך הדבר הזה, וגם אפשר להתמקד רק בי או רק בך, בתוך העונג הזה, ולתת לנו להיות מי שאנחנו במקסימום של המקסימום. ואז גם אם מישהו גומר או מישהי גומרת, כן, יש בזה משהו שהוא באמת לא רק אישי, אלא החיבור של הזוגיות שלנו גם לצפות בך או לצפות בך באינטימיות הזאת, כשאת באינטימיות עם עצמך, ואני חלק מזה, יוצרת עוד בונדינג בתוך הקשר, עוד קרבה, ויכולה גם להעצים את האהבה וגם את התפריט המיני שלנו. כן. ואתם יכולים לקחת את זה לכל מיני מקומות, את יכולה לשתף, אתה יכול לשתף בפנטזיות שאולי כבר דיברתם עליהם בעבר, נכון. שאולי בא לכם שעכשיו בן בת הזוג שלכם ילחשו לכם אותם באוזן ויעזרו לכם להיכנס לאווירה, כאילו כך זה נכון. אינסופי המרחב כאילו מה שאפשר לעשות בדבר הזה. זה מגרש משחקים בלתי נגמר, וכמות הדברים שאפשר לעשות בזמן שבן הזוג או בת הזוג מעוננים, ללטף אותם, כמו שאת אומרת, ללחוש להם באוזן, לדבר איתם, אוקיי, להיות חלק מזה במגע אחר, עצם הנוכחות, ואפילו אנשים שאוהבים שרק מסתכלים עליהם, עצם העיניים שמונחות על הבן אדם, כל אחד ומה שעושה לו את זה. אבל תרשו לעצמכם, לבוא לזוגיות שלכם, כשאתם מבינים שעוננות יכולה להיות מנה בתפריט המיני שלכם, המשותף של שניכם, פעם אצלך, פעם אצלך, ואז גם אם באמת, כמו שאמרת, מישהו מכם יהיה עייף, או לא מוכן לאקט כזה מלא, אפשר לשלב אותה, ועדיין להרגיש ביחד מחוברים, וגם אם מי שרצה יותר ליהנות ולגמור, גמר, יופי, אז יש שקט, והכל מושלם. אני חושבת שזה הקרבה שהדבר הזה יוצר, במקום הריחוק, שמוותרים ומתמרמרים, היא ממש שווה לנסות. רק בשביל זה שווה לכם לנסות. לקחת אקט פרטי ולעשות זו זוגי,
זה הכי כאילו מקרב ממש, שיש. ממש. אז מומלץ בחום. לגמרי. טוב, עוד פרק הסתיים. איזה כיף, מיתוסים על אוננות. אנחנו היינו רבית רבינה ודני גלבוע. תודה שהייתם איתנו. אם הפרק הזה פתח לכם מחשבה, עורר שאלה או הזיז משהו קטן, אתם מוזמנים ומוזמנות לעקוב אחרינו, לשתף ולהגיב. אפשר למצוא אותנו באינסטגרם, באתרים שלנו. הקישור נמצא בתיאור הפרק. שם תמצאו גם לינק לפודקאסט של רבית מיניות מדוברת, ואיזה כיף. אנחנו נחכה לכם בפרק הבא של איזה מין מיתוס. ביי.